מזג האוויר, שמש, גשם, רוח, ענן, עננים, שלג, עונה, עונות, חורף, אביב, קיץ, סתיו, סוודר, מכנסי שלג, מגפיים, כובע, כפפות, כפפה, חולצה, מכנסיים, גרביים, סנדלים, נעליים, מעיל, שמלה, צעיף, מטריה, אני לובש, אני לובשת, אנחנו לובשים, כיתה, דלת, חלון, כיסא, שולחן, כיור, סבון, שירותים, שעון, קוביות, דרמה, כתיבה, משחקים, שולחן מים, שולחן חול, בצק, מדע, טבע, חשבון, מתמטיקה, ספרייה, ספר, ספרים, פח, ציור, אומנות, זמן לצייר, דף, דפים, that's דפים, עיפרון, עפרונות, גיר, גירים, צבע, צבעים, צבעוני, עיפרון צבעוני, עפרונות צבעוניים, מוזיקה, כלי נגינה, מחשב, מקרר, יום ראשון, יום שני, יום שלישי, יום רביעי, יום חמישי, יום שישי, יום שבת. שבת, חלה, חלות, קופת צדקה, יין, כוס קידוש, בשמים, כלב, חתול, ציפור, אריה, דג, דגים, דוב, דובי, פרה, צב, פיל, סוס, קוף, זברה, ג'ירפה, נחש, גמל, תנין, בובה, בובות, תרנגול, משחקים, בחוץ, זמן, לשחק, מגלשה, נדנדה, סולם, סולמות, כדור, אופניים. And those are the words for this week.